אני גיל אור, בן 28, בוגר מחזור שני של אלחנן, של הקורס השקעות. שנתיים אחרי שעשיתי את הקורס השקעות, עם כל הכלים שלמדתי, קניתי דירה בטבריה, שאותה אני מזכיר כ-Airbnb, לקבוצת לקוחות של אנשים דתיים. העסק מתפקד בצורה מאוד מאוד טובה, ועכשיו אני לקראת קניית דירה נוספת עם אשתי יקרה. הקורס של אלחנן נתן לי המון כלים, גם כלים פרקטיים וגם כלים נפשיים, אומץ, להתמודד עם כל הדבר הזה של לקנות דירה בפעם הראשונה ולהיכנס לעולם של נדל"ן, שעד הזה עזר לי. וזהו, אני מודה מאוד לכולם, לאלחנן ולרפאל שהיו המדריכים שלנו בקורס, ועל הליווי הצמוד גם אחרי הקורס שהוא לא מובן מאליו. וזהו, אני מאחל לכולם לעבור את אותו הקורס ושזה ישפיע עליהם על החיים כמו שזה ישפיע על החיים שלי.